I am very honored to introduce Izhar Shai, who is going to talk to us about Next October, the organization that was created very recently. Thank you so much for being with us. תודה רבה. בוקר טוב, שלום לכם, ושלום במיוחד למיכל, כבוד אשת הנשיא, ותומכת ביחד עם נשיא המדינה בנקסט אוקטובר. תודה לכם על התמיכה מאז ומתמיד. אני לא מומחה בטיפולים בטראומה וגם לא בניתוח מצבים טראומטיים, אבל אני אספר לכם אולי מקרה אחד מאותם מקרים שתוארו פה קודם, וזה מעניין כי אנחנו משתמשים במילה resilience, בחוסן, כמילת מפתח בתיאור המיזם שלנו שנקרא נקסט אוקטובר, שעליו באתי לספר לכם. הוא סיפור שיראה כסיפור אישי, אבל אני חושב שהוא מאפיין הרבה מאוד ממה שקורה פה במדינת ישראל מאז ה7 באוקטובר. כשאנחנו מדברים על נקסט אוקטובר, על החוסן הלאומי, שהוא בעצם חוסן אישי של כל אחת ואחד מאיתנו, על האופטימיות, אין ברירה, אנחנו חייבים להיות אופטימיים, וכיוון שאני בא מעולם ההייטק, אני אדבר קצת על חדשנות ויזמות, וכל זה במסגרת הזמן המוגבל שקיבלתי כאן, אז תודה למארגנים על ההזמנה. חשוב לציין, אנחנו, כמו כל מדינת ישראל, אנחנו משפחות השכול, אנחנו משפחה שכולה, אנחנו מברכים, מודים, שמחים, מאושרים על בואם של האחיות והאחים שלנו חזרה הביתה, וצריך לעשות כל דבר כדי להביא את כולם הביתה כמה שיותר מהר. הנה ה7 באוקטובר 2023, כמו שהוא נראה במקום אחד מני רבים. זו תמונה שאני צילמתי בכפר עזה, הייתי שם שהוא לפני שבוע. זאת שכונת הצעירים בכפר עזה. מכאן נחטף יותם חיים ואלון שמריז, וכאן נרצח נטע אפשטיין תוך כדי שהוא מגן על חברה שלו בגופו, קופץ על הרימון ומציל את חייה. וכאן גם ניצן ליפשטיין, חבר של ירון שלנו וכך אחרים. וזה הקונטרסט לסיפור שאני רוצה לספר לכם היום, והוא הסיפור של גזרה אחרת באותו מקום, באותו גבול, בגבול ישראל עם עזה. ירון שלנו היה לוחם בסיירת הנחל, התגייס לסיירת בסוף שנת 2021, עבר שם את המסלול הקשה של אימונים לקראת היותו חייל בסיירת. הוא נעשה בוגר מסלול בפברואר 2023, כ8 חודשים לפני פרוץ המלחמה. הוא היה חייל מצטיין, קיבל את התואר של מצטיין במסלול. את התואר הזה הוא קיבל על מגן מזכוכית בטקס מרגש על הר קנאים. לפנות בוקר כזה השמש עולה, ויש טקס קרבי כזה כשהם שמים את המסע. מי שהעניק לו את המגן הוא סגן אלוף יונתן צור. המגן הזה הוא מגן זכוכית שנמצא אצלנו בבית על הפסנתר של ירון. גם המפקד יונתן צור, סגן אלוף יונתן צור, וגם הלוחם שלו המצטיין נפלו באותו יום ב7 באוקטובר, והמגן הזה הוא מעין תעודת זיכרון למה שקרה שם באותו יום. הסיירת הייתה מוצבת כבר כחודש ומשהו באזור הגבול בינינו לבין עזה. באותו בוקר הם סיימו את התרגולת הרגילה של כוננות עם שחר. הם היו אחראים על הגזרה הדרומית מכרם שלום שנמצאת ממש בדרום ועד קיבוץ סופה, אזור של כ25 קילומטר באחריות הסיירת. ב6:15 בבוקר נפגשים החפ"קים, חוליות הפיקוד של הסיירת. ירון היה בחפ"ק של הפלחן, נפגשו שם 4 החפ"קים. ב6:29 התחילה מלחמה בהר השקת, הטילים וכל מה שקשור בזה, ומשם בעצם הם יוצאים למלחמה. אני אשתדל להראות לכם קטע של תחקיר קצר. התחקיר הוא ארוך, הקטע הוא קצר מתוך התחקיר שהתבצע על הקרב המיוחד הזה, כי כמו שאמרתי בתחילת דבריי, זו גזרה שבה הלוחמים האלה הצילו הרבה מאוד אנשים ויצרו ניגוד מאוד עצוב בין התמונה שראינו לבין מה שקרה שם. אני בן 25, עליתי לארץ לפני 6 שנים, סיימתי בית ספר, ובאתי, עשיתי שנה במכינה, שם החלטתי שאני נשאר בארץ.
התגייסתי במרץ 19. מתי אתם תופסים את קו עזה? בסוף אוגוסט עלינו לקו, והגזרה שלנו זה גזרה של הכרם שלום, שזה הגזרה הכי דרומית. המוצב שלנו, מוצב אמיתי, זה המוצב הכי דרומי באוגדה. הקיבוץ כרם שלום זה היישוב הכי מערבית באוגדה, הכי קרוב לגדר. הייתי על הנייר במקומות יותר מסוכנים, גם בקו ג'נין, כפרים שעל הנייר היינו עושים מעצרים נכנסים לכפרים, ובעזה בעיקרון היינו רק על הגדר. מי החברים שלך לצוות? זה כאילו אני בתור נהג לוחם בלוינסון, שהוא סמ"פ, שהוא המפקד בשטח, והקשר מאחורה, שזה ירון שי. מה הוא סיפר על הצוות שלו? צוות שהתגבש מאוד מאוד חזק, הם כל הזמן ביחד, סומכים אחד על השני בעיניים עצומות, חברות מאוד מאוד אמיתית. ממש אחים. ממש אחים לנשק. בוא נדבר על 7 באוקטובר. קמנו בבוקר כמו כל בוקר, לכוננות עם שחר. נפגשנו באמצע הגזרה של היחידה. נמצאים בתוך איזה חושה כזה. אנחנו יושבים ושותים פקל קפה. אני וצ'אפל, זיכרונו לברכה, מפלג של ג' ועידו שני, הסמג"ד שלנו, זיכרונו לברכה, ומתן, הסמ"פ של פלגה א'. יום שבת רגיל לחלוטין, נפגשים לבוקר שגרתי, שותים קפה ביחד. איפשהו באזור השעה 6:30 בבוקר, אנחנו מקבלים איזושהי התראה בטלפון על צבע אדום למרכז. מאותו רגע מתחיל גשם פצמ"רים מטורף לגמרי. וממש מספר דקות אחרי שהמטח הזה מתחיל, אנחנו מקבלים כבר התראות על חדירת מחבלים בכל מיני קווי דיווח. הפקודה הראשונית שאנחנו מקבלים היא הסגן מפקד יחידה שלנו, עידו שני, זיכרונו לברכה. כאילו, החלטות שאני קפוץ, אחי, יש חמושים שחצו את הגדר. יש חמושים שחצו את הגדר, אתם לא מבינים? מה הקשר? אומר שנית, אנחנו במלחמה. כל אחד ההגנה בגזרתו, להרוג מחבלים בהצלחה. אנחנו נכנסים למוד של לחימה, דורכים נשקים, ואני מבין שהקיבוץ זה הנכס החיוני אצלי. אני מבין שזה הכי הרבה בסכנה. הם הכי קרובים לגדר. פותחים עלינו באש, ואני מזהה שיש מחבלים לא רק על התל, אבל גם כן למטה, צמוד לגדר של הקיבוץ. לפחות 50 מחבלים. קלאצ'ים, שני אני רואה לפחות 3 אנשים עם RPG. נסעתי כמה שיותר מהר, הורדנו ראשים, דרסתי כמה מחבלים, תוצאות השמשה בכמויות ירי מטורפות, ואז הגיע ה-RPG הראשון, שבעצם פגע מאחורה לדעתי והשבית את הרכב. נכנסנו בגדר הימנית. ואז בעצם היינו כאילו, הרכב מושבת, אין קשר, ניסיתי להתניע, לא עובד. מלא עשן. אנחנו עכשיו סטאצים ויש מסביבנו עשרות מחבלים, ואנחנו מתחילים להילחם. אני אומר לי, ירון, להעביר לי את המטול, הוא מעביר לי את המטולון, אני מרים, אני יורה, מעביר לו, הוא יורה, וככה אנחנו מתחילים להרוג ולהרחיק מחבלים. ואנחנו ליד היישוב, אנחנו יודעים שכאילו, אם לא אנחנו, זה כאילו, הם נכנסים ליישוב. זאת אומרת, אתם יודעים שברגעים אלה, אתם שלושתכם בעצם המגן היחיד מפני זה שעשרות מחבלים יחדרו ליישוב כרם שלום. כן. זה פשוט מה שעבר באותו רגע. אני כאילו זוכר שאמרתי לעצמי, אחרי שפגע ה-RPG הראשון, שזה נגמר. אבל מה שעבר לי בראש, זה טוב, זה נגמר, עדיין צריך להוריד כמה שיותר מחבלים. זו התמונה של הג'יפ, 3 לוחמים בכניסה לכרם שלום, עוצרים עשרות, אולי יותר מזה, של מחבלי נוח'בה, והם עצרו אותם בגופם, והם מנעו את הכניסה ליישוב. התוצאה של אותו קרב התבררה בערב, ה-7 באוקטובר בערב, ביום שבת בערב. כל התושבים, ילדים, נשים, קשישים, כל מי שהיו שם התפנו
ללא שנפגעו. 2 לוחמים של כיתת הכוננות של הקיבוץ נפלו גם הם בקו הזה, עמיחי וידידיה, אבל התושבים יצאו, וכרגע מדובר על זה שהם כנראה יורשו לחזור הביתה בעוד כחודש-חודשיים, תלוי בהנחיות צה"ל. הקיבוץ עומד על תילו, היינו שם שוב לפני כשבוע, הבתים מוכנים לקלוט, המדשאות כבר מושקות, והתושבים יוכלו לחזור הביתה. בצהרי אותו יום נוחת מסוק של 669 לפנות 6 פצועים קשה מאוד, ירון אחד מהם, שוהם בן ארוש, תושב חיספין ברמת הגולן, פצוע במצב קריטי, ועוד 3 לוחמים במצב קשה מאוד, ביניהם עומר שראינו כאן. הטייסת שנוחתת שמה, טייסת אמיצה מ-669 נוחתת בשטח צבאי רווי במחבלים, המחליטה לנחות שם כדי להציל את האנשים שאולי יכולה להביא אותם לבית חולים בזמן. היא מקבלת את ההחלטה הזו, המטוס נוחת, ממריא, ו3 אנשים שחיים, ראינו אחד מהם, יכולים להגיד את התודות שלהם לטייסת האמיצה הזאת שלפני 4 חודשים נחתה מחדש, ניסתה לנחות מחדש ברפיח, למרבה הצער, שם המסוק שלה התרסק, ואנחנו צריכים כולנו לאחל לה החלמה מלאה, יש לה עוד מסלול ארוך. זה הג'יפ, והתושבים כאמור לא ידעו בדיוק מה קרה שם, הם התמנו באותו לילה והקיבוץ עומד על תילו. לוינסון עצמו, הקצין שראינו כאן, עולה חדש מאנגליה, עלה לארץ לפני כ6 שנים, היום הוא מדבר עברית בסדר, פחות או יותר. הפרמדיק שיש לו סמכויות של מפקד, שיורד מהמסוק 669, פוקד על לוינסון לעלות למסוק, כי הוא פצוע, יש לו קליע, אנחנו ראינו אותו בשבועות שלאחר מכן, קליע בצוואר, צמוד לאחד מהעורקים הראשיים, אבל לוינסון מסתכל עליו ואומר לו, אני אחראי כאן בשטח, עוד לא הגיעה תגבורת, אני נשאר עם החיילים שלי, והוא נשאר ללחום שם באותו יום, ומתפנה רק בערב. הוא ממרא את הוראות הרופאים 3 ימים לאחר מכן שוב, בורח מבית חולים, עולה על מדי א' ומגיע להלוויה של ירון. והגענו להדסה אחרי איזה 5 שעות, אני מאמין, בערך. איך שנכנסתי, 30 רופאים מורידים את הבגדים, אני ערום. אישה אחת הביאה לי את הטלפון, אמרה לי, דבר עם אבא. דיברתי עם אבא, אבא אני, כאילו ברעידות, אבא אני בהדסה, אני פצוע. מה קורה מאז? התאוששות קשה, בהתחלה לא יכולתי להזיז לא את הרגליים ולא את הידיים. את יודעת, פתאום לאט לאט אני מתחיל להתעדכן עם הימים יותר, פתאום אחרי איזה שבוע וחצי ראיתי חדשות פעם ראשונה. ברחת מהבית חולים? זו תמונה של כרם שלום כמו שהיא נראית מבפנים, כאמור הקיבוץ מוקף חומה, תושבים ישבו בפנים ולא ידעו בדיוק מה קורה, אנחנו רואים פה את המקום שבו עמד הג'יפ ביום ההוא, את התמונה הזאת צילמתי בט"ו בשבט לפני שנה, תושבים כאמור לא ידעו ורק בשבועות שלאחר מכן התחילו להגיע התחקירים והם הבינו את גודל המעשה ואת גבורת הלוחמים שבעצם הציל הקיבוץ שלם ואנחנו התחלנו לקבל כל מיני הודעות, אחת מהם אני לא יודע, אתם צריכים לקרוא, אני אשתדל להקריא לכם כאן. שמי חנה לילנטל, חברת קיבוץ כרם שלום, התוודעתי לנפילת ירון על הגנת הבית שלי והקיבוץ שאני כל כך אוהבת. הוא, יחד עם חבריו, הציל את חיי, חיי בעלי, חיי 4 ילדיי, ביניהם תינוק בן 10 ימים. חיי אבי ואמי, סבתי ואחי.
הציל עוד חיים של משפחות רבות של חברים ועוד אורחים רבים שהתארחו באותו יום בכרם שלום. אין מילים בפי להודות על דבר כזה. רציתי שתדעו כמה אנחנו מעריכים, מוקירים ומודים אין קץ על מסירות הנפש שלו, על הגנת הקיבוץ שלנו. פשוט אין מילים. תודה. אני יודע שאת צריכה לצאת, ואני מבקש את רשותך לדבר 4 דקות אחרי הזמן שאת יוצאת. מפיקים, קיבלנו אישור, הם שולחים לי פשוט הוראות נורא מבהילות כאן. תודה. תודה מיכל, תודה רבה. אנחנו ישבנו את השבעה ללכתו של ירון, וחשבנו כמשפחה איך אנחנו רוצים להנציח את זכרו. הוא היה ילד מאוד מיוחד, בחור צעיר, יפה תואר, בעיקר מבפנים, עם הרבה אהבות למוזיקה ולספורט. ואז עלה הרעיון, יש מנהג יהודי יפה כזה, לטעת עצים לזכרם של אנשים שאיבדנו. אנחנו אמרנו, במקום לטעת עץ, אנחנו רוצים לטעת חברת הייטק. אני בא מהייטק, 2 אחים של ירון, ליאור ואופיר, שניהם בהייטק. הילה, אשתי ושיר הם אנשים נורמליים, הם לא בהייטק, אבל שלושתנו כן, ואז אמרנו ניתח חברה, ומזה אמרנו לא רק ירון, כל אותם גיבורות וגיבורים שנפלו באותו יום, מגיע שנזכור אותם וננציח אותם, ומשם המשכנו על, אמרנו זה לא רק הם, זה גם התינוק בן 9 חודשים שנרצח באכזריות בלתי נתפסת בבארי, זו הקשישה בת ה-87 בכפר עזה, אנחנו מכירים אותה אישית, שנרצחה באותו יום, וגם כל מי שביניהם, לכולם מגיע שנזכור אותם וננציח אותם, וכך נולד המיזם Next October, אוקטובר הבא, לשייך בין חברות סטארט-אפ לבין משפחות של נופלים, נופלות, נרצחות ונרצחים. חברת סטארט-אפ מאמצת משפחה, וביחד איתה מקימה מפעלים לזכרם של מי שאינם איתנו. כל חברה מנציחה אדם בהתאם למי שהוא היה, למה שהוא חלם להיות, למי שהיא רצתה להיות, והזיכרונות שיש למשפחה ממנה. Next October דרך אגב, אוקטובר הבא, אמרנו אנחנו רוצים להיות אופטימיים, אוקטובר הבא יהיה טוב יותר, וזה שאחריו יהיה עוד יותר טוב ועוד יותר טוב, ותזכרו אנחנו מדברים גם על נחישות ועל רזיליאנס, זה המשמעות של אוקטובר הבא. קליפ קצר שמסביר יותר טוב ממני, והוא מתחיל בירון שמשלב 2 אהבות שלו כאן, גם האהבה שלו למוזיקה, הוא היה פסנתרן מכונן, וגם האהבה שלו לספורט. אני בטוח שכולם פה מזהים את החולצה של כוכב הפועל תל אביב בכדורגל, עומרי אלטמן, לפני 1.5 שנה. ירון לובש את החולצה שלו וגם מקיים מצוות כבד את אביך ואת אמך. הוא מנגן ביחד איתי בסבלנות רבה. אני למדתי פסנתר פחות משנה לפני למעלה מ-45 שנים, והוא פסנתרן מכונן, אבל הוא סובל את האירוע הזה. אני אגיד לכם משהו מאוד אישי. אחרי אסון כל כך כבד, ההחלטה הכי קשה שאתה צריך לקבל בבוקר, כשהשעון המעורר מצלצל, זה האם בכלל לקום ביום הזה, כי זה מין תחושה כזאת של למה ובשביל מה. ואנחנו אומרים לעצמנו, הם היו כאלה גיבורים והוא היה כזה גיבור, אז מי אנחנו שלא נקום בבוקר לעשות משהו טוב למעננו, למען מדינת ישראל, למען דור ההמשך? אחרי 7 באוקטובר רציתי לעשות משהו לטובת המצב, עזבתי את הסטארט-אפ וחיפשתי את הדבר הבא והגעתי לאוקטובר. איך אנחנו נוטעים חברה חדשה עבור כל נופל, נופלת, ילד, ילדה, חייל, חיילת, אזרח ישראלי באשר הוא. אנחנו פונים אל הסטארט-אפ, מדברים איתו ומנסים לעשות את החיבורים גם על הרקע והחיבור מבחינת העשייה, מבחינת ערכים, מבחינת הצוות אפילו האנושי. אופק רוסו במהותו הוא כאילו יש לנו פה סינרגיה שלא חשבנו עליה. הוא גם שייך, הוא גם אדם שעסק בהצלת חיים כל חייו. המוצר השני כרגע על שמו של אופק רוסו, ויישא את דמותו של אופק רוסו. הוא בעצם מוצר מציל חיים. כשהמוצר הזה יגיע מחר ל10,000 אנשים, 10,000 אנשים יראו את האמירה של אופק שיחשפו אליו. הרעיון הזה להעביר, להנציח בן אדם על הגלים האלה שייצר את הפעילות העסקית הוא רעיון בעיניי גאוני. הרגע הזה שבו אני מחברת בין משפחה שכולה, אולי ברגעים הכי קשים שלה, לבין סטארט-אפ צעיר, אנשים שעד לפני שנייה בכלל לא הכירו, ועכשיו רק רוצים לחבק את המשפחה. זה רגע של פרפרים, של קסם. יש משהו בתוך המיזם הזה שמאחד אנשים סביב עשייה טוב. שאני מרימה טלפון, וזה לא משנה מי הבן אדם וכמה חשוב הוא יהיה, ואני אומרת לו, אני מתקשרת מאוקטובר הבא, ואני רואה את הרצון הכן שלו להיות חלק ולתת עזרה, הדבר הזה הוא מחזק. תן הרבה שעות מהיום שלי לנקסט אוקטובר, זה הדבר שנותן
תן לי את המוטיבציה לקום בבוקר. אתם עושים משהו יוצא דופן עבור מדינת ישראל, עבור התעשייה כולה, שאני וכל מי שנמצא כאן מחויבים לפרויקט הזה של הנצחה, של צמיחה, של חוסן ותקווה, מכאן ועד עולם. אני חושבת שמה שאתם עושים הוא כנראה הסיפור של המדינה הזאת, של עם שאלפי שנים נלחם על קיומו, ומאסון לאסון כל הזמן יוצא חזק יותר. מה שאתם עושים זה פשוט הסיפור של מדינת ישראל. אנחנו עושים הכל כדי לעזור לסטארט-אפים לצמוח, מחיבור למשקיעים ולהטבות ולמנטורים המובילים בתעשייה, כי אנחנו מאמינים שדווקא מקום של יוזמה וחדשנות אפשר להפיץ משהו נורא חיובי לעולם, להפיץ משהו שהוא אור, לא להתעסק רק בכאב ובעצב ובאובדן. I salute your decision to honor the memory of all those murdered throughout the Next October initiative. This is what Next October is all about. It is about our response to those people who came to destroy not only us but also our values. They came to destroy. We are here to build. We are here to provide for a better world. תודה, ושוב תודה לאשת הנשיא ולנשיא המדינה שתומכים בנו מהיום הראשון. אני ראיתי פה קודם ניתוח של מספרים ומגמות בעולם הזה של פוסט-טראומה. אני מניח שאני נציג הפוסט-טראומה כאן, אז אנחנו גם צמחנו מרעיון בחצר הבית שלנו במהלך השבעה של ירון לתעשייה שלמה שתומכת בנו. יש מאות חברות הייטק וחברות מהאקוסיסטם הישראלי שתומכים בנו כדי לעזור לחברות נקסט אוקטובר לצמוח. זה מתחיל בחברות שמאמצות. לצערי המטרה שלנו הלכה והתרחקה, הלכה וגדלה. כשהתחלנו דיברנו על הנצחה של 1,200 קורבנות, היום אנחנו מדברים על למעלה מ-1,800, אבל המשימה עדיין שם. הגענו כבר ל-350 פלוס חברות שמאמצות משפחות, ואנחנו ממשיכים כל הזמן במאמץ הזה לחבר בין חברות לבין משפחות. יש הרבה מאוד דוגמאות יפות, מקוצר הזמן לא נספר לכם, אבל כל חיבור כזה הוא מרגש, הוא משמעותי ומאוד תומך במשפחה שמקבלת מעין תמיכה אוהדת וחזקה מאוד מחברה שמאמצת אותה. אחת הסיבות שאני קם כל יום אופטימי היא המתנדבות והמתנדבים שלנו. ראיתם פה דוגמאות להם, יש כ-70 ומשהו מתנדבים. גם אנחנו סטארט-אפ, גם אנחנו צמחנו משני אנשים אצלנו בחצר ל-70 ומשהו אנשים היום שקמים בבוקר והולכים לעשות טוב, מעבר לזה שיש להם עבודה ויש להם משפחה לפרנס או חברות סטארט-אפ לנהל. הם עושים טוב, הם חושבים על החברה הישראלית, הם חושבים על מי שאיבדו את היקרים להם מכל, מתנדבים ביחד איתנו ועובדים מסביב לשעון כדי לגרום למדינת ישראל חסינה, טובה יותר ואופטימית יותר, וזאת, תסכימו איתי, אני מקווה, סיבה לאופטימיות. ומי מכם שרוצים עוד פרטים, יש לנו אתר, הוא נקרא nextoctober.org, one word, nextoctober.org, הקישור הכי חשוב שם זה join us, כך מצטרפות אלינו חברות, כך הצטרפו אלינו כבר 350 חברות שמאמצות, ועוד מאות חברות שעוזרות לנו לתמוך בקהילה הזו, כך אפשר להצטרף אלינו כמנטורים, כשותפים, nextoctober.org, join us. אני כמעט מסיים, אבל עוד כמה דברים שחשוב להגיד אותם. אני חוזר לכרם שלום. הקיבוץ לפני כ5 חודשים הקים כרם חדש בכרם שלום. זה לא טעות, כרם חדש בזכר. ונשיא המדינה ורעייתו מיכל כיבדו את האירוע הזה בנוכחותם. זה כרם שנינתה לזכרם של כל אותם גיבורים שהגנו על כרם שלום ועל הגזרה באותו יום של 7 באוקטובר. בסיירת הנחל נפלו 22 איש, סיירת זו יחידה קטנה, 22 לוחמים נפלו באותו יום, כולל מפקד הסיירת, סגן מפקד הסיירת, רועי צ'אפל, ירון שי ועוד 18 אחרים. אבל כרם שלום תחזור לשם, והילדים של כרם שלום עמדו פה על הבמה בקליפ קצר של 15 שניות שאני אראה לכם. אני דיברתי אחרי זה עם הבנות, אני חושב שגם מיכל דיברה איתם שם. אתם תראו כאן ילדות בגילאי 4 עד 9, זו המבוגרת שבהם. באותו יום הם ישבו בממ"ד, ואנחנו יודעים מה היו ההוראות ומה היו הפקודות של אותם בני עוולה, חילות אדם שרצו להיכנס לקיבוץ. אנחנו ראינו מה קרה בקיבוצים אחרים. הבנות האלה עומדות על הבמה ומניפות את דגל ישראל והן שרות. רוקדים יחדיו יקמן חיים, כל הגוונים פה מתכנסים, לפסיפס ממש נשים, את החגים פה חוגגים.
וחשוב לזכור, הם ימשיכו לחגוג. למרות מי שבאו לכלותנו, הם לא רק עומדות על הבמה, הם יגדלו, ויום אחד יהיו להם משפחות משלהם, ותודות לאותם גיבורים וגיבורות של אותו יום ב7 באוקטובר, והחודשים שלאחר מכן, הם ימשיכו והם יהיו שם, וזה המסר הכי חשוב למי שבאו לכלותנו, אנחנו כאן, אנחנו לא הולכים לשום מקום, וגם אנחנו כמשפחה אומרים את זה כל הזמן מסביבנו. כל האסונות האלה שקרו לנו וכל מה שקרה לנו מסביב לא פוגע ואפילו לא שורט בחירות זה את המוטיבציה שלנו לחיות כאן במדינה שלנו, לעשות טוב ולהפיץ טוב. רגע שנייה לפני המוזיקה, מגרשים אותי, עוד שנייה אחת. צריך גם בהקשר הזה, התחלתי בחטופים ואני חוזר אליהם, החטופים חוזרים הביתה גם תודות לגבורת הלוחמים, בימים שהם חוזרים, חשוב לזכור, זה פוסט שפרסם חבר נפש של ירון, באחד מהימים של חזרת החטופים, אי אפשר שלא לחשוב עליך ביום הזה, אח, כמה אנשים ומשפחות הצלת מגורם דומה לחטופים, עם ישראל חייב לך תודה, זה לא רק לירון, זה כל מי שהיו שם, ואני רוצה לבקש שלא תצלבו את התמונה הבאה, אבל כדי להמחיש לכם, החטופים שמועברים אלינו מתקבלים על ידי יחידה מיוחדת של צה"ל, יחידת עילית של צה"ל, וזו תמונה שקיבלנו ממש מנקודת המפגש של הצלב האדום עם היחידה הזו, ומי שמתקשה לקרוא את הפאץ', כתוב פה לזכרו של ירון אורי ישי, לוחם שנושא את הפאץ' הזה על גופו. אוקיי. אז אני חוזר שוב למי שרואה אותנו בלייב מבחוץ, נא לא להפיץ את התמונות האלו, אבל אני שמח שהלוחמים גם בשיאו של מאמץ להחזרת החטופים זוכרים ומוקירים את גבורת מי שאינם איתנו. אני סוגר פה מעגל עם ירון ועם הזיכרונות שיש לנו ממנו. ואני חוזר על מה שאמרתי, ירון הוא אחד מ-1800 ומשהו, לכולם מגיע שנזכור אותם, שננציח אותם, ושניתן למשפחות שלהם את התחושה שהן לא צועדות לבד לשום מקום, והמסר שאנחנו צריכים להוציא החוצה לעולם זה הם באו להשמיד ולהרוס, אנחנו מייצרים עולם טוב יותר באמצעות הרזיליאנס, החוסן הישראלי, האופטימיות הישראלית והחדשנות, הם באו להרוס, אנחנו מייצרים עולם טוב יותר. תודה רבה.